כנראה פאק בייצור שלי, אבל אני לא יודעת להסביר למה אני כל כך אוהבת את הארטיק הזה. אני יודעת שכנראה אין דעה יותר לא פופולרית מזה, חברים, אבל באמת שארטיק מנטה זה פשוט אחד הארטיקים האהובים עליי. כאילו זו גרסה אחרת שאני לא הכרתי של פלדמן. בדרך כלל זה כזה היה מלבני כזה שהייתי קטנה, ואני מתה על הארטיק הזה. את האמת שלא ראיתי את זה מלא זמן, אני יכולה גם להבין למה. אולי כי אני ואמא שלי היחידות שקונות את זה, אבל באמת שזה ארטיק פשוט טעים ברמות. אני לא יודעת למה כאילו אנשים כל כך שונאים את זה. שלא תבלבלו, אני לא מאלה שאוכלים שוקולד מנטה. No. זה הכי לא אני בעולם, אני שונאת את זה ואני לא מצליחה להבין, זה באמת סוטות. אבל ארטיק מנטה, לא יודעת, זה כאילו פרשי כזה וזה כיפי, באמת. יכול להיות שזה רק אני ואמא שלי היחידות שאוכלות את זה בכל העולם. אבל אני לא יודעת, אני חושבת שיש פה עוד כאלה, ואוהבי ארטיק מנטה, בבקשה תתפקדו שאנחנו לא לבד. אני רוצה ששינו את אותם, בדרך כלל לא כזה זרחני, אבל עדיין כיפי.